ברכה? בטח ברכה. יהיה ברכה, יהיה מרק, יהיה ברכה. נגיע בשלום, נשמח ונאהב, אמן. אמן. ניסלים, צ'יפ. ניסל צ'יפ סלט אני רוצה. תאחד. שימו לב לנועם. איזה מקצוען, שימו לב. יאללה. לא. עוד יגד כבר לא שבוע בנים. זהו. כמו שאתה לאט, מהגד כמו שאתה, אבל לאט. רגע. שימו לב, נסענו עד לפה כדי שנועם ישרוף לנו צ'רי על האש. ספר לכלא, בוא תראה, בוא תראה. שים לב. איפה לבנה? לא, לבנה אמור לעשות את הפגיש הזה. רק הביא. הכל הוא היה צריך לבוא. נתפס לי הצבא. הוא אומר לו, מטומטם, הולך לצבא, הוא אומר לו, נתפס לי זמן, הוא אומר, קשקש, מה אתה יכול לצבא? נתפס לי הצבא. הוא אומר, תגיד לי, הוא מפגר? אני אמרתי לו שאני נוסע לצבא. הנה, נועם שם עגבניות על האש, יצא פרה. תראה, נועם מפריע לאור. בוקר טוב. זה האגף המזרחי פה, אתם רואים? הנה האגף המזרחי. אלו לא התחברו למוזיקה. נועם, זה הביצים ששרדו? בסדר, הלכה השורה הראשונה. נועם, זה יהיה בכלל, אני עושה סרטון רק על הבישולים שלך. מלך הפלאפל. עופרי, למה אתה לא עוזר?
שפל, רק שימשיך לקחת את הציוד אליו, שלא יעשה כלום. מה זה פרידה? מה זה רק סוחבת? לא, זה הסכם איתו, שהוא רק לוקח את הציוד ולא להטריד אותו. יש אנשים שעדיף ש... בלי אחריות גם על מה יגיע. פחות או יותר זה האירוע. מחר ברדק